להרגיש כיף, להרגיש מגע, להרגיש את הלב עטוף באהבה. אתה כותב באביב או בחורף? אני כותב לא מעצב, קודם כל, כל הסטיגמה הזאת שאם אני עצוב, אז יוצאים לי שירים טובים, היא מזויפת, כי כבר שנים שאני לא כתבתי שיר אחד שהוא לא מתוך שמחה. מה זה משנה? העיקר זה להרגיש שוב. ברוך הבא ארכדי דוכין. די, אני עדיין בשוק. מעלתי שוק שנקלב. אתה מבין שאני בהתרגשות שיא. גם אני. שזכיתי לארח אותך פה במשק. אני לא אכנס לקלישאות. גם כן לא רוצה להפוך אותך למבוגר ואותי לצעיר, שגדלתי, מה גדלתי, עליך, אבל יש משהו בקול שלך שאני רק שומע אותו, שאני לא זוכר ממתי כבר. ביקשתי להזמין אותך או לארח אותך דווקא לקראת ראש חודש אייר. אייר בלוח השנה העברי הוא החודש השני בלוח הקדום, שראש השנה היה בניסן, הוא שיא האביב. שיא האביב, אמרתי, אם אני מחפש דמות אביבית, משהו ככה שמח ופרחוני, אני חייב את ארכדי. זה שאתה רואה חילופי עונות פה, זה כבר מעורר קינה, מכיוון שאני זכיתי לראות חילופי עונה כי גדלתי בבית קרקע. וקרקע זה לא היה מושג של השירים. לחיות בבניין באותה תקופה נחשב הרבה יותר מתורבת. ויקר, כאילו, השירותים היו בבור, אבל ראינו את חילופי העונות. זאת אומרת, ראית כשבא חורף. היה טבע. הייתי מחובר לחילופי עונות. יאללה, אז נלך למטבח. אני מבשל לך, אני רק מודיע מראש, אתה שר לי גם. בתנאי אחד, שאנחנו קובעים לו"ז כזה, שזה ממשיך. איך אומרים, לא מאיימים על טבח בארכדי דוכין. אני מקבל ארוחה, אתה מקבל הופעה. סגור הסיפור הזה. חודש טוב, ארכדי. חודש טוב. תראה, לכבוד האביב המתפרץ הזה, שאני גם מרגיש ממך, אני הולך להכין לך משהו שנקרא מרדה פלאבי. זה פילאף טורקי, שהוא כולו בתוך מין עוגת בצק עטוף בבצק מיוחד, שאת הבצק הזה אנחנו נכין עם גבינת שאנשקליש שהבאתי מהגולן. המרדה המקורי הוא עם עוף, אבל אנחנו, בזכות האביב, זכינו לארטישוקים היפים האלה ולאפונה הירוקה, ואנחנו נעשה לנו איזה מין פילאף ירקות נהדר כזה, נאפה אותו בפנים, בזמן שהוא יהיה בתנור, אתה גם תשיר. אז אני אתחיל רגע, אל תפריע לעצמך. אתה יודע מה? תפריע לעצמך. רגע, בוא תברר לי קצת אפונים, אני אתן לך כלי. אז אתה נולדת בעיר שקוראים לה בוברויסק. בוברויסק. בוברויסק זה ברוסיה הלבנה, בבלרוס. זה ממש העורף החקלאי המרוחק, זה לא האינטליגנציה של מוסקבה או סן פטרסבורג, זה כפרי. אבל איך המשפחה שלך התגלגלה לבוברויסק? זה אחרי המלחמה? זהו, הם היו אנשים כל כך סודיים ולא מדברים, שדברים הרבה יותר חשובים משאלה שלך, הם לא סיפרו לי. אם אני בכלל הבן שלהם, אם אני קשור אליהם. אני יודע שכל האחים והאחיות שלי, מה שלי מתו מחולרה, סוג של קורונה דאז. כן. ואבא שלי ננטש בגיל 9, כי הוא הלך לראות הפגזה בתור שעשוע עם ילדים, וכשהוא חזר, ההורים שלו לא חיכו לו. ואז הוא גדל אצל דודה בתור סינדרלה כזאת, שגבר, ילד, שהיה בעצם העבד שלהם. וזה הוא נהיה סדיסט. ואתה נולדת שם וגדלת שם, כבר היה ממש השחיתות הקומוניסטית, כן, נאלצנו לבצע כל מיני פעולות, אסור היה לדבר. האלכוהול זול, אני לא יודע כמה זה עלה, אבל האלכוהול זול שיבש המצב הנפשי של אנשים, ואנשים על בסיס של שכרות בעצם היו מאוד מאוד אלימים. אני זוכר את עצמי בסאונה בגיל, הסאונה כי לא התחלנו. סאונה זה המקלחת, נכון? לא היה משהו אחר. אז אני יוצא ככה מסאונה בגיל 8, ובא אלינו מישהו עם גרון חתוך פה, כמו בסרטים של טרנטינו, משפריץ ככה מלא דם. ונשארתי עם מלא זיכרונות כאלה שהם לא מפוענחים ברמה כאילו של הורה שמסביר לך שיש גם מקרים כאלה בחיים. אנשים היום מחפשים להרביץ בשביל הפן.
כי זה היה כאילו פורקן, זה כמו שפה הלכתי לאיזה כירופרקט, אומר, ארכדי, תקנה שק אגרוף. שם לא צריך לקנות, יש אנשים אפשר להרוג, זה מרגיע אותנו. כי זה היה איזה מין שוליים חברתיים וכלכליים של רוסיה? על רקע תמיד, ואני חייב לאזן, כי הרי איזון זה משהו שבטח אתה מתעסק איתו. תמיד אנשים טובים, גם. היו אנשים טובים? זה כמו אין ויאנג, היו אנשים טובים, היו שכנים שנתנו כתף. תמיד היה טוב. ידעת שאתה יהודי? כן. והיו לכם עוד שכנים ובני משפחה ואחרים יהודים? אני חלק מהאפונה, אני משום מה זורק אותה, זה לא טוב. אתה יודע, היו פה אנשים שהגיעו בעלייה של, אתה יודע, ראשית שנות ה-90, אניה בוקשטיין, בסדר? שני הורים רופאים, ללמוד פסנתר, כל המיתוסים והסטיגמות שיש לנו על העלייה הרוסית, אתה ממקום אחר לגמרי. אני אגיד לך משהו יותר מיסטי. יכול להיות שאם הייתי ברחוב אחר, זאת אומרת, 100 מטר משם הייתי חווה חוויה אחרת של ילדות. זה מה שלמדתי על חיים. מכיוון שהמורה הרוחני שלי, אני לומד 20 שנה הקבלה, הוא בא מאותם אזורים, וכשאני סיפרתי לו על הילדות שלי, הוא אמר לי, אני לא יודע על מה אתה מדבר. מה שאומר שלפעמים המזל, או לכאורה הגורל, או נקרא לזה, דווקא במרחק מאוד קטן יכול לשנות לך חוויה. כי כל פעם שדיברת על אלימות, הרבה ברוסים אמרו, מה פתאום? אתה כאילו עושה שם רע למקום, זה היה נפלא. וואלה. זאת אומרת, ההסתכלות של ילד הוא ממה שהוא רע מהשכונה שלך. וזה מה שאני... אבל זה גם היה הבית, אני מניח. זה הבית, וזה היה גם סוג של עקירה. כשהם באו לישראל ולקחו אותי די בכוח בגיל 15, אני חוויתי סוג של טראומה. הרגשתי שעוקרים אותי מהמקום הכי טוב בעולם. זאת אומרת, זה היה מקום שהוא לא היה רע עבורך, אתה חשבת שזה בית. זה המציאות שאני מכיר, זה כמו הטרזן הקטן הזה, עם כל האגדות, או מוגלי, או כל אלה. אנחנו, כל מה שאכלנו, זה גידלנו כרוב, כבוש, סלק, איך שהוא היה נשמר גם ככה, תפוחי אדמה, גזר, כל דבר משמרים, חזיר מעושן או בשר אחר. כשהגעת מבברויסק, מבלרוס, לים התיכון הזה, לקריית ים, שאף אחד לא גידל את הגזר בחצר, ובטח שלא היה חזר זירונים. באיזה שנה זה אגב? באיזה שנה הגעתם? 79. אני אגיד לך, אני אתחיל מהסוף, ודווקא מהסוף העצוב. אבא שלי כן היה גם אנושי במובן מסוים, כי אני כל הזמן נותן לו את התואר הזה של סדיסט. הייתה פה אנושיות מוסתרת מאוד, כי לנטש בגיל 9 קשה להישאר בן אדם, אבל אימא שלי, גם היה לה קשה להראות רגש, אבל לפחות בבפנים שלה, היא הייתה מאוד רגישה לאדמה, והיא מאוד אהבה את מה שאתה אוהב. אבא שלי היה צורף. אבל היא פשוט עבדה אדמה, היא גידלה את החיות. ההורים שלך קיוו שתהיה לך איזה מקצוע. לא רצו שתהיה מוזיקאי. בדיעבד כן, בדיעבד אבא שלי צורף, והוא הרגיש שזה מקצוע יותר בטוח. אז הוא אהב להתקשט, גם בגלל שהוא ננטש בגיל 9, אז כל היה מקושט כזה, והייתה מערכת סטריאו משוכללת, כי היה לו הרבה כסף, מי שהתעסק עם זהב. גם אני אוהב להתקשט, אני אוהב תכשיטים. כן, יש לך את זה, נכון? זה ממנו אגב? נראה לי, זה מהילד הזה שרוצה שישימו לב אליו, שלא יגידו שהוא לא קיים. אז אבא שלך שהיה ילד נטוש ועזוב. כן, עד שהוא מת גם. שהוריש את זה הלאה, כן. את התחושה שלו. כן. ואני מבין שהיחסים שלך איתו היו מורכבים. אלימות, הרבה אלימות. לאו דווקא פיזית. כן. והדבר הזה שנשאר ממנו, באיזה מין הפוך על הפוך, זה וגם מוזיקה, שמע, בן אדם נסע ממוסקו, קנה מערכת סטריאו שבמושגים אז הייתה כמו בית. אז בעקבות זה כל האספני מוזיקה... כי הוא אהב מוזיקה? הוא אהב לשוויץ. אתה יודע, מה אוהב ילד שנתקע בילדות? לשוויץ, יותר מבן המבוגר. כן. אנחנו עם השנים, דיברנו על זה קצת קודם, היהירות הזאת של האגו, כמו שאמרת שהוא מחלה באמת, אבל בחלק מהדברים הוא קצת נרגע. אז בזה שהייתה לו מערכת, אז כל האספני מוזיקה בעיר הביאו תקליטים. ולי זה היה גורלי גם, כמו אותו מפגש עם מיכה שהיה לי פתאום בגיל 16, דווקא אותו. אז זה היה לי אלבום הלבן של ביטלס, זה היה לי פול מקארטני. ברוסיה הקומוניסטית של שנות ה-70.
פול מקארטני, היה לי קפטן פנטסטיק של אלטון ג'ון, היה לי להקת קיס. זה היה נוכח בכל הדברים האלה ברוסיה של שנות ה-70? כל פריט כזה זה במשכורת חודשית של בית. אבל לא יודע, המלשינים של הקג"ב לא הודיעו שיש פה דיסידנטים שבאים לרסק את הקומוניזם? בתוך הכפר זה יותר מורכב, הוא היה צריך לעשות עבירות הרבה יותר מורכבות בשביל העניין הזה. זה היו גם מעלימים קצת עין, אבל... אתה יודע, אני שומע את הסיפור שלך. אתה יודע, חלקו קראתי, חלקו שמעתי, אבל כשאתה מספר אותו ככה, עולות לי בראש שתי מחשבות. הראשונה זה שאנחנו, עד שאנחנו מתים, אנחנו ה-12 שנים הראשונות של החיים שלנו. זאת אומרת, הנוף הזה שראינו מהחלון כשהיינו ילדים, ההורים שלנו, מי שהם היו, הסביבה שלנו, זה מי שמגדיר אותנו לטוב ולרע. והתקליטים האלה של אבא שלך, עם כל האישיות המורכבת שלו, עשו את זה שאתה מוזיקאי. והטבעות שלו עשו את זה שאתה לובש כאן עכשיו. אני אסתור את הקושי שלו עכשיו בענק, כי כשהגענו, היה כמה לירות של דמי עולים חדשים, כן. שמייעדים למחיה הכי בסיסית, והוא לקח את הכסף הזה וקנה לי פטיפון וגיטרה, כי אי אפשר היה להביא את המערכת סטריאו לישראל. כן. אז כאילו הצורת נתינה שלו הייתה חומרית. אז בעצם עכשיו אנחנו הכנו את הפילף הזה. אני אוסיף לו עוד כמה דברים. אחד, בתחום הטעם, כן. אני מוסיף לו צימוקים קטנטנים שנקראים אצל הפרסים נגיד זרש. אתה תמיד מבשל דרך העין? כאילו לא... כן, אני מקפיד לבשל. גם כשאני עושה קונדיטוריה, אני לא שוקל ולא מודד. זו שאלה מעניינת למה, אבל ככה אני. לא, גם אני ככה. גם מוזיקה אני ככה. אני חושב שזה לא אידיאולוגיה. אני אוהב טעויות, גם במוזיקה אני אוהב טעויות. יש ליהודה עמיחי שיר כזה, הוא אמר, לטייל במדבר עם ספר טיולים, אני לא מצטט במדויק, לטייל במדבר עם מדריך טיולים זה כמו לעשות אהבה עם מדריך תנוחות. פעם אחת, פעם שנייה, אתה יודע, אני צריך כך וכך ביצים על כך וכך קמח, אחר כך זה צריך להיות לך ביד. ארקדי, השלב שלנו הוא כזה. פה בסיר יש את הפילף שלנו שהולך ונהיה מוכן. הוספנו עליו ארטישוקים של העונה ובצל ירוק ושום ירוק ואפונים ובצל, זה יהיה הפילף. ואנחנו נפנים כעת להכנת הבצק. אז תראה, אני אתחיל בקמח. כמה יש פה? פה יש 700 גרם. גבינה בערך 100 גרם. אני אוסיף 2 ביצים, שמן זית. בערך? בערך רבע כוס. מעניין. לאט לאט אני אוסיף פה עוד קצת מים. אתה ממציא מתכונים? כן, גם זה. זאת אומרת, מה זה ממציא? כמו שאתה ממציא, אתה לא כתבת אף שיר, אתה יודע. אני יודע. אתה לא כתבת אף שיר שלך. נכון. כל השירים שלך היו אצלך כבר בביציות של הסבתא שלך. זאת אומרת, הם היו בילדות שלך, הם היו במוזיקה ששמעת, הם היו במפגשים שלך. ואנחנו, מה שאנחנו עושים זה אנחנו מסדרים את זה מלכדים. כן, בחמשה. מסדרים את זה על החמשה. טוב, תראה. זה הבצק. תרגיש, זה שלך. וואו. מקסים, לא? יש בזה גם איזה ריח של שמרים כזה. יש איזה תריח של הגבינה. גבינה. הגבינה הזאת שהיא קצת חמוצה. את הדבר הזה אני אשים במקרר בזמן שנכין את השלב הבא. תראה, החלק הכי מעניין בפילב הזה, שהוא לא עטוף בבצק. את הבצק הכנו, אנחנו מקררים אותו. זה פילף חגיגי של חתונות. אז אני הולך לעשות כאן, אני יודע שאתה לא כך אוהב חמאה. ממש לא. זה אחד החולשות שלך בטח. אני יושן בחמאה, אני מתקלח עם חמאה. תראה, ביקשתי ממך לקראת האביב לשיר שיר מאלבום שאני מאוד אוהב, שיצא נדמה לי בתחילת שנות ה-2000, ב-2001 או 2002, נכון? שנקרא להרגיש. נכון. שזה, לי זה נשמע כמו שיר דיכאון אדיר, זאת אומרת של מישהו שלא מרגיש. יש שיר שמדבר דווקא על הכמיהה, מה שנקרא להיות שמח בלי שום אביזרים טקטיים, בלי סמים, בלי אלכוהול, בלי שום דבר, ולהרגיש דברים, אתה יודע. אבל למה? חסר לך? להרגיש טעמים, להרגיש אהבה, להרגיש... כאילו, אתה יודע, אדם צועקת שחסר לו. מה היה העניין? אני חושב שכמו שאתה הגדרת את זה מאוד יפה, שהשירים עברו דרכי
ונולדו עוד שם אצל סבתא וסבא. אני חושב שבעניין הזה אני מייצג איזשהו כלל, שאולי חלקו לא יודע לבטא את זה, אבל אני מעריך שגם אתה יכול להרגיש כאב פתאום אחרי איזה חדשות שאתה שומע, או אחרי תהליכים, בעיקר אנושיים לא תקינים. אני מרגיש כהה משפע. כשיש לי הרבה מדי, כשאני אוכל, כשאני הולך למסעדה, מעולה אחרי מסעדה... אבל חדשות לא יכולים להטריף אותך? הם מטריפים אותי, אבל זה הרגשה. אני כועס. אבל זה קהות גם. לי זה גם קהות, כי אתה אומר, אוקיי, מצאו את הילד הזה שרוף, כי בטעות ירו עליו, או הרגו איזו אישה שחפה מפשע, או יש אלימות, ודקרו את ההוא, ואנחנו חייבים לשמור על עצמנו, ואני סוחב את זה עוד מרוסיה, של להיות כהה קצת למצבים האלה. וכשאני אומר בשיר הזה להרגיש שאני מתכוון להתנקות מהקהות הזאת, ולתת לדברים, גם לכאב וגם לשמחה, וגם לטעמים, וגם לתשוקה, וגם לסקס, וגם לכל דבר, בעצם לתת להם להיות ולהיות שם. אתה יודע, כמה פעמים אנחנו עושים פעולה שהיא מאוד חושנית, אבל אנחנו לא שם. זה כאילו... תסביר לי רגע את המשפט הזה. למה אתה עושה את הפעולה אם אתה לא שם? כי אם אתה שותה מים על הדרך, אז אתה שוכח ששתית. ואם אתה שותה מים ככה עם... התכוונות או רגע כזה, אז כבר בדבר הקטן הזה שנקרא מים, אתה כבר מרגיש. ואם אתה נאלץ בתחומים בעיקר של אומנות, כי גם בישול זה אומנות לנגן או לבשל בלי תשוקה, ולפעמים אנחנו נאלצים, כי אנחנו צריכים להתפרנס, אנחנו צריכים חלחיות. אז זה סוג של אונס. לפעמים אני מבטל מול חברים הכי טובים סשנים של מוזיקה, אני אומר, שמוע, אני עמוס, אני ריק, אני לא יכול לתת לכם. תגיד, ואתה, כדי להרגיש, אתה צריך להיות... אני צריך סודה בשביל להרגיש. אתה צריך סודה בשביל להרגיש. קודם אני אראה לך משהו מרגש. וואו. בגלל ששמתי המון חמאה, אז יכולתי להדביק עליה את השקדים באיזה מין ריקוד כזה חתונתי. את הדבר הזה אני אכניס ממש למקפיא, עד שנרדד את הבצק, כדי שהם לא יזוזו לי וממש יקפאו. אתה כותב באביב או בחורף? אני כותב לא מעצב. קודם כל, כל הסטיגמה הזאת שאם אני עצוב, אז יוצאים לי שירים טובים, היא מזויפת, כי כבר שנים שאני לא כתבתי שיר אחד שהוא לא מתוך שמחה. תסתכל, אני מזכיר לך שזה... תראה כמה זה יפה. עכשיו, הסיפור שאני הולך לעשות עכשיו, אתה בטח מכיר את הפטנט הזה. אני הולך לקחת את הבצק. אני אגיד לך, דווקא כשירים לאפייה, אני ממש לא טוב בזה. לא ניסיתי גם זה, אני לא נמשך לזה, רק לאכול. הדבר הזה עומד להיכנס לתנור, חצי שעה, 40 דקות, עד שהוא מזהיב היטב, ואז אנחנו נהפוך אותו ונאכל ממנו. בינתיים אתה... איזה חום? 210 מעלות, ככה בתנור. אני רוצה להגיד לך שעבורי לארח אותך באביב, לדבר על להרגיש ולהגיד שאתה עסוק בזה, שכולנו עסוקים בזה. יותר מזה אני אגיד, אתה לא יכול להסתיר את זה. יש בך משהו שהוא נוגע, זאת אומרת שהוא חייב לטעום, שהוא חייב להרגיש. אתה רוצה לשמר כל דבר שאתה זה סקרנות של ילד בן 15 שעלה לארץ פעם ראשונה. זה משהו שנשאר. במובן הזה גם האבא שלי שנתקע בגיל 9, כן. יאללה, אתה לפסנתר, זה לתנור, ניפגש בשולחן. מאור גרידי של הגיטרה. להרגיש לבד, להרגיש איתך, לא לקחת כדור, משקה, אקדח, להרגיש עכשיו, להרגיש נושם, להרגיש עצוב. מה זה משנה, העיקר זה להרגיש שוב, להרגיש עייף, להרגיש סחוט, להרגיש נושך, צוחק, בוכה מכל שטות, להרגיש את הראש, להרגיש את הגוף. מה זה משנה, העיקר זה להרגיש שוב, להרגיש כאב, להרגיש מגע,
עטוף באהבה, להרגיש תמימות, להרגיש פשוט. מה זה משנה? העיקר זה להרגיש שוב. להרגיש בשקט, להרגיש צלילים, להרגיש כשגשם ולהרגיש פנים, להרגיש את הקרקע, להרגיש לעוף. מה זה משנה? העיקר זה להרגיש שוב. להרגיש כאב, להרגיש מגע, להרגיש את הלב עטוף באהבה, להרגיש צבעים, להרגיש חשוב. מה זה משנה? העיקר זה להרגיש שוב. להרגיש כאב, להרגיש לעוף. מה זה משנה? העיקר זה להרגיש שוב. להרגיש כאב, להרגיש מגע, להרגיש את הלב עטוף באהבה, להרגיש אותך, להרגיש אותי, כמה חשוב. מה זה משנה? העיקר זה להרגיש שוב. מה זה משנה? העיקר זה להרגיש שוב. תשמע מה אני רוצה, נשתות את זה עם לבן. וואו. וואו. חכה לחיים של היוגורט. אוי, חודש טוב ארקדי. היה מפגש כל כך נעים. ייקח לי זמן להקל, תרתי משמע. וואו. מטורף. איזה כיף זה עם הלבן. מה שאמרת לי, לאכול ולמות.